לקראת פסטיבל יערות מנשה סנטרל פארק, יצאנו לסיור מרתק באזור המועצה האזורית מגידו. הבאים לטיול ג'יפים באזור רמות מנשה. זה מקום שיש בו הרבה מים, הרבה ירק, הרבה נוף במשך כל השנה. אזור אחד היפים בארץ לדעתי ולטעמי. רגע, אני מוזג אתך שיהיה יפה. אנחנו בעגלת הקפה ינקלה בקיבוץ הזורע, ואני הולך לנסות סנדוויץ' של קממבר עם בטטה. טעים מאוד. מרפסת פתוחה, תריסים מוגפים, אוויר נקי. ספרי קצת על המקום. המקום מהווה סוג של קפה שכונתי לשכונה גדולה של עמק ישראל. עוגות, מאפים, סלטים, הכל תוצרת שלנו, ביתית. איך זקני הקיבוץ הסוציאליסטים מתייחסים לקפה היפי שלך? זאת שאלה לא פשוטה. ההתחלה הייתה, ירדה להם קשה בגרון, בוא נגיד ככה. יצאתי החוצה ועכשיו יותר קל לכולם. אנחנו חיים בסרט. איזה? מערבון. זאת אומרת, הכובע, הלבוש, ההתנהלות, המוזיקה, האוכל שאנחנו אוכלים, הכל זה ה-Old West. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, רגע, אז מה, אני עכשיו קאובוי? לגמרי. מה? מן השורה. ומה אומרים? היהה! אנחנו חוות סוסים, אנחנו מנגנים, מאכילים אותם באוכל אותנטי, עושים יום בסגנון המערב הישן עם כל ההיבטים. היתרון של האזור הזה, רמת מנשה, כרמה, שכאן אתה יכול להתפתח בטיולי שטח מהיום הראשון שאתה פוגש סוס. אין לי הרבה ניסיון ברכיבה על סוסים, אתה חושב שאני אצליח לרכב על סוס עכשיו? שאלה, בטח שאתה צריך לרכב, תדריך שלי, צ'יק צ'ק, אתה על הסוס ורוכב, בוא נתחיל. יאללה, עוד יום עבודה. ככה, אה? איזה כיף, אני על סוס בחוות דובי. אני לא רוכב סוסים ידוע, אבל כל פקודה שאני אומר לו הוא דוהר. בבקשה, דהר. ימינה, שמאלה, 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 שמאלה. אל תעקפי אותי. לא להאמין, לא להאמין, אני כמו קאובוי, תוך חצי דקה למדתי לרכב על סוס. דובי, המון המון תודה. To the place I would go, West Virginia. טיננה. אנחנו במוזיאון ווילפריד לאומנות ולידיעת המזרח. בקיבוץ הזורע, ויש פה אחלה מזגן למי ששואל. תוכלי לספר לנו על המקום?
בוודאי. אנחנו מוזיאון שקיים 70 שנה, חוגגים השנה 70 שנה להקמת המוזיאון, בתערוכת אומנות עכשווית נהדרת של נבט יצחק. המוזיאון הוקם על בסיס האוסף של וילפריד, היום יש לנו פריטים נוספים שבמשך השנים הצלחנו לאסוף. וילפריד היה יהודי פציפיסט, היה בעלים של בית קולבו מאוד מאוד גדול בברלין, והיו לו קשרים ענפים עם השלטון הנאצי, ובעצם הבין די מוקדם לאן הדברים הולכים, ובעזרת הקשרים שלו הצליח להציל אלפים מהעובדים שלו. וילפריד היה בקשרים מאוד מאוד קרובים עם הגרעין המייסד של קיבוץ הזורע, ובעצם בזכותו ניצלו מעל 20,000 יהודים. חוויה פשוט מדהימה, מוזיאון וילפריד. יש פה יצירות אמנות בנות אלפי שנים, וממש אני נרגש לראות אותן. כאן בקיבוץ הזורע, חוויה ממש מיוחדת. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Love you such a sweet thing, good enough to eat thing, and it's just what I'm gonna do. ארמגדון זה שיבוש של השם הר מגידו. למעשה בארמגדון לפי חזון יוחנן התחולל קרב שהוא בין בני אור לבני חושך, זה התבצע בבקעת מגידון. האתר הזה הוא גם אתר שיש בו מימד מיסטי, מימד דתי, בעיקר מהצד הנוצרי. תל מגידו הוא מהטילים החשובים ביותר שהתגלו בארץ ישראל. למעשה מדובר בעיר מדינה מהעת העתיקה לפני זמננו, והעיר הזו בעצם ידעה עליות ומורדות, פריחות ושקיעות, וכל הדבר הזה מוצג ומתגלה דרך החפירות הארכיאולוגיות האינטנסיביות שנעשות פה בתל הזה יותר מכמעט 120 שנה. אנחנו נמצאים בסנטרל פארק מגידו, במקום שבו יערך פסטיבל יערות מנשה 2021 במתכונת סנטרל פארק. זה אומר מתכונת של ארבעה ערבי הופעות קדושים בכל טוב. הקהל יהיה שם למעלה, יצפה לכיוון הזה. יהיו פה גם דוכנים ופינות זולה וכל מיני דברים נחמדים, ויהיה כיף. ויש שקיעה יפה כמו עכשיו. תארגן לי VIP לעיתונאים? VIP חד משמעית. אז יאללה, הולכים להופעה של אהוד בנאי, איזה כיף. יש, הגיע הזמן, כל הזמן חיכיתי לזה, איהו! אהלן לכם, ערב טוב. כולם מזמן הלכו לישון, כשהוא פורט על המטר הזמן זורם לו לאחור.